השבוע בערוץ התאברות. איך שולחים את הילדים לבית הספר? בכיף. אנחנו שני הורים עובדים, וחשוב לנו שיואב בידיים טובות. ולוקח את החיית בר הזאת שנקראת ילד, והופך אותו לאט לאט עם השנים הקצרים האלו לבן אדם. אחריות הרבה יותר גדולה מהמורים כלפי התלמידים, וסובלנות הדדית בין אחד לשני. מכיתה א' עד כיתה ב' בית ספר היה המשפחה השנייה שלי. את המורות, זה לא שהן יודעות מה קורה, אלא אכפת להן. 24 שעות ביממה אכפת להן. קראתי בעיתון על איזשהו בית ספר שהיה שם אלימות, ואצלנו אין כזה דבר בית ספר. יום שלישי הקרוב בשעה 11:20 בלילה, ויום חמישי הקרוב בשעה 8:30 בערב. זה ישנה לכם את החיים.